אני חושב שהאתגרים הכי מהותיים היום זה לראות איך הם משתלבים לטכנולוגיות המתקדמות, כמו בינה מלאכותית ומשין לרנינג, וכל מה שקשור לטרנספורמציה, למעבר לסביבות ענן, שיהיו גם נגישות וגם מאובטחות. מנהלי אבטחת מידע מתמודדים הן מאיומים של מדינות והן מאיומים כלכליים ומחסור של כוח אדם. חברת צידאטה כחברת ההפצה הגדולה בישראל, יש לנו פורטפוליו מאוד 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 רחב של פתרונות, מעל ל-28 יצרנים שמיוצגים בחברה, שנותנים בעצם מענה מקיף, איזושהי מטריה, מרמת ההארדוור עד רמת האבטחת מידע, פתרונות קלאוד ופתרונות מתקדמים כאלו אחרים בתחום הסייבר, שבעצם נותן לסיסו מגוון מאוד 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 רחב של פתרונות לכל מענה בארגון העסקי שלו. כחלק מהמעבר לסביבת ענן, זה תומן בחובו הרבה אתגרים, הן בצד ההבטחתי והן בצד התפעולי והתשתיתי. צידאטה בענן היום מספקת פלטפורמה מאוד מאוד רחבה של פתרונות, שנותנת מענה גם לנושא של ענן היברידי, בין היתר ענן ציבורי או פרטי, ובעצם נותן פתרון מקיף לצרכים שהארגון צריך בשביל לעבור לסביבת ענן מאובטחת. החטיבה בניהולי במחצית הראשונה של 2023 חוותה גידול של דו ספרתי בכל היצרנים שאנחנו מייצגים, ואני רואה את המגמה שהיא הולכת להמשיך עד סוף השנה. היום האיומים הכי גדולים שלהם זה בעצם הגנה על המידע הארגוני. יש הרבה מאוד התקפות, יש הרבה מאוד איומים, והווקטור הכי גדול והכי נרחב היום בעצם זה תשתיות האימייל, אוקיי? רוב האיומים, רוב התקיפות מתבצעות תשתיות האימייל, אם זה באמצעות גניבת זהויות, באמצעות פישינג, והיום האתגר הכי גדול ביותר זה בעצם להגן על המידע הארגוני. היום הסיסוים בעצם מתמקדים בכמה וקטורים של תקיפה, התקיפה העיקרית זה בעצם איומים לאומניים, השני זה כספי, אוקיי, לפגוע במוניטין, והשלישי זה חוסר בכוח אדם. אנחנו היום בצידאטה יודעים בעצם לספק מנעד רחב מאוד של פתרונות לכל השותפים שלנו, שבעצם הם מדלברים את זה הלאה ללקוחות קצה, ויודעים להציע את המגוון הרחב ביותר של הפתרונות להגנה גם אל המידע וגם מפני תקיפות.